שלום, אני קס, ברוכים באים לערוץ שלי. מכיוון שאני אוהב את הרכבים של WPL שיש לי כל כך, ומכיוון שחיפשתי לעצמי זכלן 6x6, רציתי קצת יותר מעניין, החלטתי לשלב בין השניים והזמנתי לעצמי WPL חדש, בעצם מהסדרה הראשונה שלהם, של WPL, זה B16 או B36, לא זוכר אפילו מה הזמנתי, נעשה פה פתיחת קופסה, למרות שהקופסה הגיעה אליי ממש רעועה, הגיע אליי קרועה לגמרי, נעשה פה פתיחת קופסה, נראה מה הגיע לי, ונתקדם. בעצם מה יש לנו פה? מסעית. כן, מסעית, זכלן, 1:16. עכשיו, בשלבים הראשונים WPL רשמו פה 8 פלוס על הקופסה, יש פה את כל הסדרת מכוניות שלהם. הם רשמו פה 8 פלוס על הקופסה, ככה שאני מאמין שזה קצת יותר צעצועי. יש לנו פה דף הוראות, שלט קטן. עכשיו זה מוזר, קליק קליק, יש לי תחושה שאין פה היגוי. יש לנו פה מטען, יש לנו פה עוד קפיצי עלים להחליף עם משפר, והמסעית עצמה, זכלן 1:16 עם מערכת מתלים מעניינת, הכל פה על בולמי קפיץ עלה, קפיצי עלה גם מקדימה. נראה חמוד ביותר, אם אני מבין נכון, מכסה מנוע נפתח, כן, ופה יש לנו סוללה, ניקל מטל, 6 וולט. בוא, נחבר את זה פה, אני צריך פה סוללות לשלט, יש לנו סוללות לשלט, בוא, נדליק את האוטו. מה זה? המנוע נראה לא מחובר. נדליק את האוטו. בוא נראה, יש לנו פה... אוי! אוי, למה זה ככה? יש לנו פה לא פרופורציונלי, קליק קליק. נראה לי אני אצטרך לשדרג פה משהו. גם המנוע פה לא נראה מחובר ולא עובד בכלל. יש לנו פה אורות מקדימה לפחות. אני הולך לראות מה העניין פה עם המנוע. אני... עד כה בינתיים זה נראה צעצוע לא משהו. אני אבדוק מה קורה פה עניינים, אשלח אולי הודעה לחברה, נבדוק בעצמי, ונראה לכם בהמשך לאן התקדמנו עם הדבר הזה. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. פניתי ל-WPL, פניתי למוכר שקניתי ממנו, לא יכול לעזור לי עם המנוע, בכל מקרה המנוע זה רק, אני חשבתי שהיה טוב פה תקלה, ומסתבר רק יושב בלחץ, לא עם ברגים או משהו כזה, אז פשוט הכנסתי אותו בלחץ, ניסיתי להפעיל את האוטו, לא אהבתי, אז בדקתי קצת יוטיוב, ראיתי שהמערכת פה על הפנים, ו... הומלץ להזמין מערכת חדשה מ-WPL. הזמנתי מערכת חדשה, זאת אומרת בקר חדש לגמרי מ-WPL, על $8. סרבו שיוצאתי מאיזה רכב קטן אחר שכבר לא עובד מי יודע מה. עשיתי חיבורים חדשים בשביל סוללת ליפו, שני תאים. יש לי שלט חדש מטורבו רייסינג שנועד לזחלנים וקיבלתי אותו עם 3 מקלטים. הוא נועד בעצם לזכלן של איתמר, אבל אני אשים פה מקלט אחד לפחות בזכלן הזה, אז יהיה לו גם זכלן 6x6.
מה יכול לקרות. אני הולך לנסות להכניס את כל המערכת הזאת עכשיו פנימה, אני עוד לא יודע בדיוק איך, נפתור את זה תוך כדי, ונתקדם, נראה איך הדבר הזה ייסע עם מערכת אחרת לגמרי.
V16 של WPL. אני אוהב לבחון רכבים מחוץ לקופסה. ומחוץ לקופסה, הרכב הזה לא עבד לי. המנוע היה משוחרר, ההגה היה קליק קליק כזה, באמת צעצוע לילדים בני 8. אני לא הייתי מרוצה. לעומת זאת, אחרי שהחלפתי בקר, סרבו, מקלט, הלחמתי חוטים חדשים למנוע, שמתי לו עוד תאורה, הרכב הזה נחמד מאוד. בעצם עכשיו הוא מחובר לשלט שלי. שלט ממש נחמד. אגב, אני אעשה עליו ביקורת בהמשך. טורבו רייסינג TBTX2. עכשיו יש לי הגה ויש לי תחילה איטית ונוחה, לא הייתי מגדיר את זה זחלן, אני עדיין חושב שזה די צעצוע. כושר טיפוס יש לו, אבל זה לא הזחלן 1-10 שהייתי לוקח איתי לשטח ליהנות איתו, באמת לעשות דברים. באמת צעצוע לילד שיהנה איתו בגינה, שיסתובב, עכשיו הוא באמת כלי ממש חמוד. אני הולך ליהנות איתו בהמשך, אולי אני אחזיק אותו אצלי, אני עוד לא החלטתי, אולי אני אעביר אותו הלאה למישהו. עכשיו שיש לו תאורה פה מקדימה, מאחורה, עשיתי לו גם תאורה נחמדה. WPL B16, מחוץ לקופסה, אולי לא הייתי קונה, אלא אם כן, בא לכם התעסקות. הרכב הזה עולה פחות מ-200 שקל, אבל ברגע שזה התעסקות, זאת אומרת שצריך להוסיף שלט. שלט זה מינימום 100 שקל עד 200 שקל, 260 במקרה של השלט הזה. אז המקלט עלה 8 דולר, סרבו עוד גם כן פחות או יותר, זה לא המון כסף לשדרג, אבל זה התעסקות. אם בא לכם בהתעסקות, נחמד מאוד, יכול לצאת אחלה כלי. אני קס, מקווה שאתם צופים בערוץ שלי. אנא, סמנו בלייק, תגיבו בביקורות, אני אשמח לשמוע ממכם. שלום. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe.